המקום שאת הכי אוהבת, שאת חושבת שהוא הכי יפה בארץ? ים המלח, שהוא, אני לא יודעת אם הכי יפה, אבל הוא גם מאוד מאוד יפה, אבל הוא מקום מהמם, יש לו, האוויר בים המלח מרגישה כל הזמן חיבוק. וחבל שמדינת ישראל מחרבת בעקביות ובשיטתיות את ים המלח. יש מקום לאכיפה, כמו הרבה דברים במדינת ישראל, יש הרבה חקיקה נהדרת ואכיפה איך להגיד לא. אפילו ברמת הלכלוך, סתם שאת הולכת במקומות בים או בפארק, או, ואת רואה את התינופת ואת הלכלוך, שזה גם אכיפה וגם באמת חינוך. אנחנו צריכות לשנות את החשיבה הכלכלית שלנו. במובן שבו אנחנו למשל לא סופרות את הערך הכלכלי של פנאי, אותו דבר אנחנו לא סופרות את הערך הכלכלי של עץ שעומד נגיד. כל זמן שהוא עומד, נותן צל, נותן חמצן, יופי ועוד כל מיני דברים נהדרים, הוא לא נספר כמשהו בעל ערך כלכלי. וזאת הסתכלות שאנחנו צריכות וצריכים לשנות. גם לטבע יש חלק ניכר במאבק שלנו לשוויון חברתי ואזרחי. המקום שבו אנחנו צריכות להשתמש במה שעומד לרשותנו לטובת כולם וכולן, ולא לטובת מעטות ומעטים שמשתלטים עליו, על כל מה שיש בעצם.